היי צופים יקרים, אתם נראים נהדר היום, כמו בכל יום אחר. בסרטון הזה אני לא הולכת לזכור לא ספר ואפילו לא סדרה, כמו שעשיתי פעם אחת לפני זה. היום אני רוצה לשתף אתכם ולספר לכם על הספרים החדשים שקניתי לכבוד ראש השנה. אם כך, בואו נתחיל בסרטון. אז הספר הראשון שקניתי הוא קירקה, מאת מדלין מילר. ועכשיו אני רוצה לשתף אתכם ולספר לכם על מה הספר הזה מדבר ומה הוא הספר הזה בכללי. אז כפי שהבנתי, הספר הזה מדבר על קירקה, שזוהי מכשפה מהמיתולוגיה היוונית, והקירקה היא, בספר הזה, היא לא הבת הכי טובה במשפחה, היא מין כבשה שחורה. קירקה לא יפה כמו אמא שלה ואין לה את הכוחות של אבא שלה, ו... בגלל זה היא התחילה לעסוק בכישוף. והעלים לא אהבו את זה, כי מכשפות יכולות לפגוע בהם, נכון? עכשיו אני אקריא לכם את החצי השני של התקציר. העלים מפחדים מכוחה של קירקה, ומגלים אותה לאי נידח, אבל היא אינה מתייאשת, אלא מנצלת את הגלות כדי ללמוד את קסם הצמחים, לאלף חיות בר, לדקלם לחשים ולהתאמן בכישוף רב מוצבה. בקיצור, זהו סיפורה של קירקה, מדברים על ההתרחשויות שקרו לה באי הנידח הזה, מי פגשה ומה קרה לה בעצם. ובספר הזה יש בערך 380 עמודים, הוא עולה 98 שקלים, אבל אני קניתי אותו במבצע, והכרחה שלו מהממת. ועכשיו אני אספר לכם למה אני קניתי דווקא את הספר הזה. אז קודם כל, אני אוהבת כל ספר שקשור למיתולוגיה היוונית, אולי בגלל שקראתי כל ילדותי את פרסי ג'קסון וכל הספרים האחרים של ריק ריורדן. והסיבה השנייה זה שהכריכה הזאת היא פשוט מהממת, והסיבה האחרונה זה בגלל שאני שמעתי עליו באינטרנט, באינסטגרם, ואנשים סיפרו שהוא ספר מאוד מענה. אז החלטתי לבדוק ולראות מהו. לפי מה שקראתי בעמוד הראשון, זהו ספר ש... נכתב בגוף ראשון, אתם רואים, כתוב פה כשנולדתי, לא כשהיא נולדה. ואני מאוד מצפה לקרוא אותו, ואולי, יכול להיות, אני אעשה עליו סקירה ואעדכן אתכם אם אכן זהו ספר טוב, אם נהניתי לקרוא אותו. כמובן, אני לא יודעת אם יהיה לי זמן, אבל נראה. הספר השני שקניתי זהו חצר של ורדים וקוצים, מאת שרה ג'יי מס, וכפי שאתם רואים פה כתוב רב מחר בינלאומי, אתם יכולים לקרוא. ובוקליסט קרא לזה פשוט מדהים. ובקצרה, אני לא הולכת להקריא את התקציר, הספר הזה מדבר על פיירה, שם יפה, בת ה-19, שהיא הרגה בן של פייה במסווה זהב, ועל כך היא נענשת והיא נשלחת לגלות, או יותר נכון לחיות חיי נצח בעולם הפיות, שאני לא זוכרת איך קוראים לו. ספר יש 420 עמודים, והוא עולה 92 שקלים, כן. עכשיו אתם כנראה תוהים, למה אני יודעת את התקציר של הספר הזה ואיך יכלתי לסכם אותו כל כך מהר. אז את הספר הזה כבר התחלתי לקרוא, עוד אתמול, ועכשיו אני כבר בעמוד 386. ספר די מעניין, הוא מעביר לי את הזמן בכיף. אני לא יכולה להגיד שזה ספר נפלא, הוא לא דומה לספרים כמו הארי פוטר נגיד, או היינו שקרנים, הוא לא ספר ברמה שכזו, אבל... זהו בהחלט ספר נחמד, ואני חושבת שאני אעשה עליו סקירה. ועכשיו אני אגיד לכם למה החלטתי דווקא לקנות אותו. אז קודם כל, כשאני הלכתי לדוכן של המבצעים של צומת ספרים, אז אני ראיתי שאת רוב הספרים שם כבר קניתי או קראתי, לכן התפשרתי על הספר הזה. מה זאת אומרת התפשרתי? אני פשוט לא אוהבת את הכריכה של זה. זה נראה זוועה, אני לא אוהבת את זה. אני לא יודעת איך אתם חושבים, מה אתם חושבים על הספר הזה, אבל... אני לא אוהבת את זה. משהו האדום והעצים פה מאחורה והרב המחר הזה, זה נראה לא יפה בעיניי. אבל החלטתי, אתם יודעים מה, אל תשפטו את הקנקן, אלא על מה שבתוכו, כך אומרים את זה, נכון? אז החלטתי לקנות אותו, וגם כאשר הגעתי לדוכן, המוכרת ממש המליצה לי על הספר, היא אמרה לי, וואי, לא תאמיני, אני קראתי את הספר הזה, זה היה כל כך נפלא, לא יכלתי לחכות להמשך שלו. אני קראתי את ההמשך באנגלית בגלל שלא יכלתי לחכות לכך שיתרגמו אותו לעברית. אז אמרתי, נימה, בוא אני אקנה את זה. אז אני לא התחרטתי, זה ספר מאוד נחמד, אני כנראה אזכור אותו. ועוד דבר אחד, רציתי להגיד לכם, שהעלילה של הספר הזה
היא מזכירה לי את העלילה של היפה והחיה. ואם אני אעשה סקירה על הספר הזה, אני גם אסביר לכם למה. את זה אני מבטיחה. והספר השלישי והאחרון שקניתי זהו ההיפותוזה של האהבה, מאת אלי הייזלווד. אני לא רציתי לקנות את הספר הזה, ואני גם אסביר לכם למה, אבל קודם כל אני אסקור אותו בקצרה. אז הספר הזה, כפי שהבנתי, הוא על אוליב סמית, שהיא דוקטורנטית שנה שלישית בסטנפורד. כן. אז לאוליב סמית יש סמית. יש חברה הכי טובה שקוראים לה אין, וכפי שהבנתי, הדעות שלהם בנוגע לאהבה מאוד שונות. אוליב סמית לא מאמינה באהבה רומנטית ארוכת טווח, ואן כן. ובשביל להוכיח לאן, החברה הכי טובה שלה, שחיי אהבה שלה נהדרים, היא הולכת ומנשקת את הבחור הראשון שהיא פוגשת, וזהו דוקטור אדם קרלסון, מרצה צעיר ומטאור, נראה לי מטאור, בשמי האקדמיה, שידוע גם בתור פלצן מדרכה הראשונה. ובשביל לשכנע את אן, שהיא אכן בזוגיות, היא מתחילה לשחק כאילו הם בזוגיות, יש להם בכאילו זוגיות, אתם יודעים כמו שפעם בגן שיחקתם במשפחה בכאילו, אותו דבר קורה כאן. ואיכשהו כנראה יש ביניהם, מתפתחת ביניהם אהבה, ואני משערת שבסופו של דבר הם יהיו זוג אמיתי. אני כבר שמעתי כבר המון זמן על עלילות כאלה בסרטים, בספרים, לכן לא רציתי לקנות את הספר הזה. אני לא אוהבת עלילות כאלה. לספר הזה יש 330 בערך עמודים, וכפי שאפשר לראות, גם הוא רב מחר המטאורי. עשור מהר מטאורי. רב מחר עולמי, גם של ניו יורק טיימס, וגם סנסציית טיק טוק. ואני שמעתי כל כך הרבה פעמים על הספר הזה, גם באינסטגרם, גם בטיק טוק, כלומר אין לי טיק טוק בה. טיק טוק שיש באינסטגרם, אתם יודעים, רילס. ואיכשהו לא נמשכתי לספר הזה. קודם כל, הכריכה של זה לא ממש משכה אותי. לא יודעת מה יש לי היום כריכות, אבל אני לא אהבתי את הכריכה של זה. יותר יותר ורודה כזאת, כחולה. לא יודעת, לא אהבתי אותה. זה ראשית. שנית, אני לא אוהבת ספרי אהבה כאלה מעלילה, בדיוק כמו של העלילה הזאת. אני פשוט לא מתחברת לזה. כן. אבל למה בסוף כן החלטתי לקנות את הספר הזה? אז כשאני הגעתי לדוכן ורציתי לקנות את שני הספרים שהזכרתי מקודם לכן, אז המוכרת אמרה לי, וואי, תקשיבי, אותה המוכרת שאמרה לי מקודם על הספר הקודם, הספר הזה הוא במבצע, הוא עולה עכשיו 40 שקל, זה ספר המיוחד שלנו, תקני אותו. אני כזה, לקנות אותו? הוא טוב? היא אומרת, בטח, כולם אוהבים אותו, סנסציה טיק טוק, עכשיו לא אומרים את זה. בקיצור, שכנע אותי לקרוא את הספר הזה, ואני אמרתי, אתם יודעים מה? עולה רק 40 שקל, בוא נבדוק מה זה הספר הזה, מקסימום אם הוא יהיה כזה גרוע או כזה טוב, אני אזכור אותו. אני אגיד לכם מה דעתי על הספר כל כך פופולרי שאנשים כל כך אוהבים. אז זה איך שהגעתי למצב שקניתי ספר שבכלל לא רציתי לקנות. ואלו כל הספרים שקניתי בפעם ההיא, ואני חושבת שפעם הבאה שאני אקנה עוד ספרים, אני יכולה לספר לכם עוד, ואתם, בבקשה, צופים יקרים, תכתבו לי בתגובות אם קראתם את הספרים האלה, איזה ספר אתם הכי ממליצים לי לקרוא ספר הבא, כי אני עוד מעט מסיים את הספר הנוכחי של ה... איך קוראים לזה? רגע? חצר של ורדים וקוצים. ותגידו לי איזה ספר אתם רוצים שאני אזכור פעם הבאה, ואם אתם באמת שמעתם על הספרים האלה או לא, קיצור, מה דעתכם עליהם? אשמח לשמוע על את דעתכם. ועכשיו, שנה טובה לכם, שנה מתוקה, נהדרת, מי שעדיין בלימודים, אל תצאו מבית ספר, זה טוב ללמוד. תמשיכו ללמוד, שיהיה לכם בהצלחה, מי שלא בבית ספר, בהצלחה בכל התחומים האחרים, וביי להיום. נתראה בסרטון הבא.